Ortega. המחלקה לקיסום ולמחשוב. כן, האלבום הראשון שקרים עכשיו בחוץ, שזה נחמד, שזה מגניב. כן נגיד, לא יודע, חשבתי על זה עכשיו, רציתי להגיד לפני השיר הבא, שזה נחמד שאנחנו מגנים פאנק, יכולים ככה ליהנות וזה, זה עדיין קורה באיזשהו צל של מלחמה, ויש עדיין חטופים בעזה, ואני מקווה שהם כולם יחזרו עכשיו מיד, במאה הזאת. וזהו, זה משהו שחשוב שיאמר גם פה, בכל מקום. אז זהו, כן, בואו, let's play it, let's do it.